שלום, בוקר טוב. אנחנו ממש ערב תשעה באב, תשע"ג, 1944 שנים לחורבן בית המקדש. מהרה ייבנה. ואנחנו עוסקים בחורבן, בסיבות לחורבן העמוקות, תודה רבה, של בית ראשון. יש מקום גם ללמוד על בית שני, אולי בהזדמנות אחרת, בעזרת השם. אגדות החורבן במסכת גיטין, זה הולך ומתברר כסוג של, אם מעמיקים בהם, כמו שעושה המהר"ל, אז בעצם מבינים שהסיפורים שחז"ל מספרים שם, זה לא סיפורים בודדים. אלא חז"ל בגיטין פשוט לקחו את התופעות וסיפרו את הסיפור שלהם. דרך, כלומר, כנראה שכל סיפור שם כולל בתוכו הרבה מאוד סיפורים קטנים, סיפורי משנה. זה נושא לשיעור אחר. אנחנו בפעם שעברה דיברנו בעיקר על השנה הרביעית ליהויקים, על ההזדמנות הגדולה של אותה שנה וגם על הנפילה וגם על הכישלון. סופו של יהויקים לא בדיוק ברור. כלומר, בספר מלאכים כתוב שהוא נקבר בירושלים, בספר דברי הימים כתוב שהוא נלקח בבלה ושם מת. חז"ל במסכת סנהדרין עושים איזה מין פשרה כזאת, ובעצם מספרים לנו שיהויקים בעצם מוסגר למלך בבל. ההימור הזה שהוא הימר על מצרים התברר כהימור מוטעה. נבוכדנצר מגיע צר על ירושלים ופשוט העם מסגיר אותו לבבל והוא נהרג בסביבות ירושלים, סביבות חומות ירושלים. מה? הבנתי? הוא לא היה שבוי, הוא נהרג עוד לפני שהוא בכלל הגיע לבבל. קבורת חמור יקבר, כמו שקראנו בפסוקים, הוא כנראה שככה המדרש מתאר שנבוכדנצר העביר אותו על כל ערי יהודה, ובכל מקום הוא ביטר חלק מגופתו, קבורה מבזה. כל פנים, סופו של יהויקים היה נורא והיום. ואנחנו בעצם רוצים היום לעבור לתקופת יהויקים צדקיהו, שזו תקופה מאוד מאוד משמעותית, גם כמובן במלאכים וגם בדברי הימים. קודם כל בואו נבין את ההבדל ואת המשמעות. מי זה יהויקים? לא, יהויקים זה בנו של יהויקים. בנו של יהויקים. מי זה צדקיהו? זה אח של יהויקים, הבן של יאשיהו. כלומר, יש כאן הבדל מאוד משמעותי, מפני שאם אנחנו מנסים להיכנס רגע לראש של נבוכדנצר, כן, אז נבוכדנצר הוא מסתכל ורואה שהיה פעם מלך שקראו לו חזקיהו, שהיה לו איזה ברית עם בבל. אבל אחר כך הגיע בנו מנשה וקרת ברית עם אשור. כן? בנו מנשה קרת ברית עם אשור. אחר כך, מנשה ועמון. אחר כך יאשיהו, המלך הצדיק, שוב פעם בעצם נוטה לכיוון בבל. הרי יאשיהו יוצא כדי לעצור את מצרים בדרכם לעזור לאשור מול בבל. יאשיהו, שווה. מה, אתה משמח אותי בערב תשעה באב? כן, לפני חצות. כן, בסדר. אז יאשיהו הוא בעצם שוב פעם נוקט, אפשר לקרוא לזה סוג של מדיניות פרו-בבלית, זה שהוא יוצא נגד פרעה ומנסה למנוע ממנו מלעזור לאשור. אבל שוב אחרי יאשיהו, בוודאי יהויקים מפתח מדיניות מאוד מאוד פרו-אשורית בהתחלה, ואחר כך, הרי השוב למצרים זה בעצם בעלי ברית, ואחר כך מאוד מאוד פרו-מצרית. ולכן ברגע שנבוכדנצר מוריד את יהויקים, זה ברור שהוא גם לא ייתן ליהויקין בנו למלוך, אלא הוא יגיע כאן לירושלים, יזיז את יהויקין, ויעמיד במקומו, ילך דור אחד למעלה, ויעמיד במקומו את מתניה, יסב את שמו לצדקיהו, בנו של יאשיהו, מתוך תקווה שצדקיהו ימשיך את המדיניות הפרו-בבלית של יאשיהו אביו. זה הראש הפוליטי של נבוכדנצר. אנחנו מיד נראה גם מה הראש הנבואי של ירמיהו, וכמה ירמיהו תולה תקוות בדברים הללו, אבל קודם כל בואו נראה את הפסוקים בספר מלאכים. מה? נכון.
זה נכון, ראינו את זה לאורך פרקים גדולים, פרקים ארוכים בישעיהו, בתקופת אחז, שהוא פשוט אומר לאחז, אל תתערב, לא פה ולא פה ולא פה, כי כל ברית שאתה קוראת עם אומה, בזמנם, הייתה גם, המשמעות שלה הייתה גם איזושהי קבלה של האלילות שלה. אתה לא קוראת רק בריתות מדיניות, אתה בעצם גם מקבל על עצמך את התרבות ואת ה... דרך אגב, יש סברה, כדאי להגיד אותה, ברוך אתה עד עניין, כמו שהכל היה ברוך. אני לא רוצה לעודד פה אף אחד לנסוע לחול סתם, אבל יש סברה שכדאי פעם לשמוע אותה. הרי כתוב שאחד האיסורים לצאת לחוץ לארץ, או אולי האיסור המרכזי, זה עניין של עבודה זרה. כל הדר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. אז ראיתי באיזה מקום שמסבירים את זה, שזה היה בזמנם כשהיה דינה דמלכות הדינה. ודינה דמלכות הדינה, מבחינת ההלכה, זה יושב על כך שהקרקע היא של המלך. אז כשאתה עובר לקרקע אחרת, לארץ אחרת, אתה בעצם נהיה תחת האוטוריטה של אותו מלך שהוא עובד עבודה זרה. אבל בימינו, שלכל מקום שאתה הולך, אתה הולך בעצם, אתה אזרח של מדינתך. אתה שומר על אזרחות מדינת ישראל, אז יש מצב שהאיסור הזה הוא פחות חמור בהקשר הזה. יש דברים אחרים, תמיד טוב להישאר בארץ ישראל, אבל... כל פנים... כן. כל פנים, אומר כאן הכתוב בספר מלכים, בפרק כ"ד, פסוק ח', בן 18 שנה יהויכין במולכו, ושלושה חודשים הלך בירושלים, ושם אמו נחושתה בת אל נתן מירושלים. היה עשרה בעיני אדוני ככל אשר עשה אביו. בעת ההיא עלו עבדי נבוכדנצר מלך בבל ירושלים, ותבוא העיר במצור, ויבוא נבוכדנצר מלך בבל על העיר ועבדיו צרים עליה. פרק כ"ד פסוק י', כן. ויצא יהויכין מלך יהודה על מלך בבל, הוא ואימו ועבדיו ושרה ושריסה, ויקח אותו מלך בבל בשנת 8 למולכו. ויוצא משם את כל אוצרות בית אדוני ואוצרות בית המלך, ויקצץ את כל כלי הזהב אשר עשה שלמה מלך ישראל בהיכל אדוני, כאשר דיבר אדוני. והגלה את כל ירושלים ואת כל השרים ואת כל גיבורי החיל, 10,000 גולה וכל החרש והמסגר, ונשאר זולת דלת עם הארץ. ויגל את יהויכין בבלה ואת אם המלך ואת נשי המלך ואת שריסיו, ואת אילי הארץ הוליך גולה מירושלים בבלה, ואת כל אנשי החיל 7,000 והחרש והמסגר 1,000, הכל גיבורים עושה מלחמה, ויביאי מלך בבל גולה בבלה. וימלך מלך בבל את מתניה דודו תחתיו, ויסב את שמו צדקיהו. עכשיו, מי הרי... מה? 17,000 סך הכל. כמה אנשים אתה חושב היום מנהלים את המדינה? לא, לא, לא. זה נקראת גלות החרש והמסגר. גלות יהויכין, גלות יהויכין, אתה מכיר, בטוח אתה מכיר מישהו אחד לפחות שגלה משם, קוראים לו מרדכי היהודי, שרוגלה עם הגולה, שרוגלתה עם יחוניה מלך יהודה. כמה אנשים היום מנהלים את המדינה? כמה... יחוניה זה יהויכין, כן, אותו דבר. יחוניה, יהויכין או חניה, הוא נקרא בחלק מהמקומות, חניה או קניה בירמיהו, מיד נראה. כן, היום... כן, נכון, פחות פקידים וכו' וכו', אבל מצד שני יש לנו יותר... בקיצור, אם אתה לוקח היום 17,000 איש, תתחיל מלמעלה ותרד למטה, כנראה שתגיע לרובד פקידותי כבר מאוד מאוד נמוך שהצלחת להגלות אותו. בסדר? קח את כל משרדי הממשלה, המרכזיים, המנכ"לים, סמנכ"לים, כל הדברים האלה, כמה עובדים אתה מגיע? כן. יש מאות אלפי עובדי מדינה, כי גם המורים זה עובדי מדינה וגם חיילי קבע הם עובדי מדינה. אבל כשאתה מדבר על הגורמים המנהלים את המדינה, כן? כמה אנשים מדובר? אז ברגע שיש לנו כאן מספר כזה, בעצם, במובן מסוים, לפחות זאת תקוותו של ירמיהו, יש פה גלות. עיתונאי, כן. שאר העם נשאר. מגיע נבוכדנצר, מגלה את המלך, מגלה את אם המלך, את כל השרים, את כל הכברת, את כל החרש והמסגר, שזאת אצולת תלמידי החכמים, מגלה אותם ומשאיר כאן את דלת הארץ. משאיר כאן את החקלאים, את כל הזה, את העם כפש... מיליונים הוא משאיר כאן. המיעוט גלו לשם, דרך אגב, אנחנו, זה ככה המשמעות גם בפסוקים בדברי הימים, גלות מאוד מאוד נוחה.
הוא מגלה אותם, המצור שמתואר כאן הוא מצור קצר ביותר, זה לא המצור שאנחנו מדברים עליו עשרה בטבת, זה מצור קצר ביותר, הוא מצור שהוא לא, הוא היה שבוע, שבועיים, הוא מגלה אותם לגדות נהר פרט, וגלות מאוד מאוד נוחה, כלומר, לא מתוארת כאן, סתם, זה לא היה תענוג גדול, אבל זה בטח לא בכלל עומד בערך מול מה שאנחנו מדבר עליו בחורבן. זו גלות מאוד מאוד נוחה, היא תהיה כל כך נוחה, עד כדי כך שהם לא ירצו לחזור בעוד 70 שנה, אבל זה, אנחנו פה מדובר על שנת, ראינו, שנת 8 למולכו. בסך הכל, צדקיהו מולך, נדמה לי, 11 שנה, כמה זה? 11 שנה, מה? 81 שנה אחר כך. כן, כן, כן. 81, כן. יכול להיות שזה כן 70, אמרתי לך, תלוי מאיפה אתה סופר. הצהרת כורש כבר הייתה יכולת לפני כן. עכשיו, פה בעצם, מבחינת הנביא ירמיהו שמלווה את התקופה, יש פה בעצם שוב פעם איזה פוטנציאל אדיר. עומד הנביא ירמיהו ומסתכל, אומר ככה. יש כאן מלך שהוא חזר מחזרה דור אחד למעלה לבן של יאשיהו. יש כאן קבוצה שכבר גלתה, כבר רואים את זה בעיניים, כבר לא צריך לדבר. אם בשנה הרביעית ליהויקים, בשיעור הקודם, אז דיברנו שירמיהו פתח ברצף נבואות מאוד מאוד משמעותיות, בגלל שכולם רואים שבבל עולה. עכשיו זה כבר עוד יותר, הנה, כבר קלטה הגלות, כבר קרתה הגלות, זה כבר לא איזה המצאה, זה לא איזה נבואה כזו או אחרת. זוהי נבואה ממשית שהתממשה מול העיניים, כל השלטון גולה מכאן, וכאן ממונה מלך, קוראים לו צדקיהו, שלפחות מבחינת הנביא, התפקיד של המלך הזה, זה לשים את ראשו, את צווארו, תחת עול מלך בבל, ובזה זה יסתיים. זהו. כלומר, הנה לנו התחנה, אם אמרנו שהחורבן מורכב מתחנות תחנות, זה כבר חורבן. פה, זה כבר לא לדבר על החורבן, זה חורבן. גלות של, של כל האצולה של עם ישראל, זה ודאי חורבן. אני אומר, תנסו לדמיין את הדבר הזה היום, כן? עוד פעם, קשה לדמיין את זה, אבל תנסו לדמיין, שאנחנו בעצם פתאום מגלים פה את כל ה... כל שירות המדינה, וממנים פה איזה מלך שהוא בעצם כפוף למישהו אחר, ואנחנו נהיים סוג של פרובינציה, זה כמו... מה? היה פעם, כן, היה פעם איזה שר אוצר שרצה לעשות פה דולרים. זה ברור שזה לא טוב, כן, זה פשוט. אבל מבחינת ירמיהו, מצוין! מה זאת אומרת מצוין? אפשר בזה לגמור את הסיפור. אפשר בזה לעצור כאן, אם נשנה כעת, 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 נשנה את דרכנו, אפשר כבר כעת... להסתפק בחורבן הזה. מי אמר שצריך שיהיה יותר חורבן? מי אמר? אולי נעצור בזה. ולכן, בדיוק בשלב הזה, ירמיהו פותח ברצף נבואות, שהם בדיוק על התפר הזה, בין עליית יהויכין וגלותו, והפעם הנבואות של ירמיהו מופנות, יש פה עכשיו, זה בעצם, זה דו-מסלולי, כי כבר יש קבוצה של יהודים, מאוד מאוד משמעותית, שנמצאת בבבל. והדברים, אולי גם נספיק, לא יודע אם נספיק היום, לראות גם את נבואת יחזקאל, יחזקאל כבר שם. יחזקאל כנראה גולה יחד עם יהויכין. אז יש לנו כאן נביא שמדבר בארץ ישראל על הקבוצה בארץ ועל הקבוצה בבבל. יש נביא בבבל שמדבר על הקבוצה בבבל וגם על הקבוצה בארץ ישראל, ולאט לאט התמונה הנבואית הולכת ומתבררת. אתה צודק שה... המעמד של ירמיהו, ירמיהו יזכה להגנה מוחלטת ממלך בבל בתור מי ש... מה? בזה שהוא לא גלה. לא, אני לא חושב שזאת הסיבה. הסיבה שהוא לא גלה זה בגלל שהמלך בבל מבחינתו... למה להגלות את ירמיהו? ירמיהו אומר בדיוק את הדברים הנכונים. כן, אז למה להגלות? מבחינתו ירמיהו זה מצוין שהוא יישאר. המדרשים הרי מתארים שנבוכדנצר מתן לירמיהו פס. תלך איפה שאתה רוצה, מה שאתה שמר עליו שלא ייגעו בו, כי מבחינתו ירמיהו בישר את הבשורות הנכונות. בואו נראה לאן זה הולך. פרק כ"ב בספר ירמיהו. פרק כ"ב, פסוק כ'. עלי הלבנון וצעקי ובבשן תני קולך וצעקי מעברים כי נשברו כל מאהבייך. דיברתי אלייך בשלוותייך. לבנון הכוונה, אולי זה כינוי לבית המקדש. הכוונה כאן לארץ ישראל, בכל מקרה. דיברתי עלייך בשלבותייך, אמרת, לא ישמע, זה דרכך מנעורייך, כי לא שמעת בקולי. כל רעייך תראה רוח, ומאהבייך בשבי ילכו,
כי אז תבושי ונחלמת מכל רעתך. יושבת בלבנון, מקוננת בארזים, ביטוי לבית המקדש, מה נכן דבול החבלים, חילקה יולדה. הנה, עכשיו יש לך קשיים. חי אני נאום אדוני, כי אם יהיה חונייהו בן יהויקים מלך יהודה חותם על יד ימיני, כי משם את כה, את, איך קוראים לזה? את כנך, את כנך, צריך להיות עם דגש פה. כן. הכוונה, אני מבין שזה כמו לנתק אותו. כאילו, ונתתיך ביד מבקשי נפשך, וביד אשר אתה יגור מפניהם, וביד נבוכדרצר מלך בבל וביד הכסדים. והטלתי אותך ואת אמך אשר ילדתך על הארץ אחרת, אשר לא יולדתם שם, ושם תמותו. נבואה, כנראה מיד שיחוניה עולה לשלטון, אומר לו ירמיהו, זה מה שהולך להיות איתך. כי הוא רק ממשיך את המדיניות. הוא עוד מנסה, אנחנו נראה את זה מיד בהמשך, שלכל אורך הדרך, גם בתקופת יהויקים, וגם בתקופת יהויכין, ועוד אחר כך גם בתקופת צדקיהו, עם ישראל כל הזמן מנסה לכרות ברית מחודשת עם מצרים נגד בבל. וטלתי אותך בית אמך אשר ילדתך על הארץ אחרת אשר לא יולדתם שם ושם תמותו, ועל הארץ אשר מנסים את נפשם לשוב שם, שמה לא ישובו. העצב נבזה נפוץ האיש הזה קוניהו עם כלי אין חפץ בו, כלומר הוא לא ממנו תבוא הישועה. לא ממנו תבוא הישועה מיהויכין, חבל בכלל לבנות עליו, הוא נעדר אישיות, הוא מנסה להמשיך את המדיניות של אבא שלו, זה לא, הוא כלי אין חפץ בו, מדוע הוטלו וזרו והושלחו על הארץ אשר לא ידעו, ארץ, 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 שימי דבר אדוני, כה אמר אדוני, כתבו את האיש הזה ערירי, גבר לא יצלח בימיו, כי לא יצלח מזרו איש יושב על כיסא דוד ומושל עוד ביהודה. כלומר, זה הולך להיות סופו של יהויכין. למה אנחנו מצפים? דלגו בבקשה לפסוק ה' בפרק כ"ג. הנה ימים באים לאום אדוני. והקימותי לדוד צמח צדיק ומלך מלך והשכיל ועשה משפט וצדקה בארץ. בימיו תיוושע יהודה וישראל ישכון לבטח וזה שמו אשר יקראו אדוני צדקנו. צדקיהו. ירמיהו כבר רואה בעיני רוחו את בנו של יהושיהו עולה לשלטון למלוך צדקיהו. הוא מצפה שצדקיהו יעשה משפט וצדקה בארץ, שצדקיהו ישמע בקולו בדיוק כמו שאבא שלו יהושיהו שמע בקולו ולא ימרוד במלך בבל. ואז בעצם מתוך כל הסיפור של החורבן יצאנו איכשהו עם איזה נזק ניתן להכלה ולסבל, גלות של 70 שנה, אפשר במבט לא מאוד מאוד מרוחק לראות איך אפשר גם לצאת מהדבר הזה. לכן, הנה ימים באים נאום אדוני, ולא יאמרו עוד חי אדוני אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי אדוני אשר העלה ואשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפונה, מכל הארצות אשר דחתים שם וישבו על אדמתם. כן? אז זה אפשרות ש... על תקופה, הוא עומד בתקופת יהויכין ומתנבא על צדקיהו. חזרה מבבל ואולי אפילו מאשור, כי בבל הרי כובשת את אשור והיא תשיב יחד איתה צופה ירמיהו שבשבעת השבטים אחרי 70 שנה ישובו גם 10 השבטים שאשור הגלה אותם לחלך וחבור וכו' וכו', אבל בבל כבשה אותם. ואם אנחנו עכשיו ניתן את עולנו תחת מלך בבל, יודע הנביא שכעבור 70 שנה בבל הולכת ליפול וכל השבטים יחזרו. לא חזרו, לא רק שלא חזרו, יש דברים הרבה יותר חמורים קרו. אני אסביר, אתה שואל שאלה הכי חשובה בעולם, אתה שואל. נבואה לטובה איננה מותנית, נבואה לטובה חייבת להתקיים. אבל אם היא לא התקיימה כאן, אם היה כאן איזה, סליחה, פרק כ"ג פסוק ח', הנבואה ממתינה להתקיים. אם היא מתקיימת, אם נוצרים התנאים, לדוגמה, כאן, מה התנאים כאן? שהמלך צדקיהו יעשה משפט וצדקה בארץ. שהמלך צדקיהו יקבל על עצמו את עול מלך בבל. אז אם הוא היה עושה את זה, היינו זוכים לראות בעינינו את הנבואה הזאת מתקיימת. מי שהיא לא התקיימה, היא ממתנת והולכת. ממתנת והולכת, אנחנו יודעים אותה. כלומר, אפילו המילה צפון משתנה. המילה צפון כאן בנבואה הזאת היא מדברת על מה? על צפון מזרח. אזור בבל, אשור, צפון מזרח. אנחנו בדור שלנו, כנראה זה לא כאן, זכינו שאירופה. זה, האם זה צפון מזרח או צפון מערב, אבל זה תמיד צפון. אז הנבואה ממתינה ועומדת לתנאים למימושה. טוב, אז זאת נבואה אחת. מיד, מיד, מיד עובר ירמיהו לסגור את הפינות. דלגו בבקשה לפרק כ"ט. מה? הרי סנחריב, השיטה שלו הייתה לבלבל את האומות.
הוא התחיל לפזר אותם. אבל עדיין הם מפוזרים במזרח. וכשבבל כובש אותם, דווקא העובדה שאימפריה מחליפה אימפריה, יש כאן איזה סיכוי לקבץ את כולם יחד. דלגו רגע לפרק כפתת, נדמה לי. בוא נראה אם אני צודק. כן, פרק כפתת. ואלה דברי הספר אשר שלח ירמיה הנביא מירושלים אל יתר זקני הגולה ואל הכהנים ואל הנביאים ואל כל העם אשר רגלה נבוכדנצר מירושלים בבלה. הם הולכים לשם, מגיעים לבבל, ושם פוגש אותם מכתב, ספר, מגילה, מירמיהו. אחרי צאת יחוניה המלך והגבירה, הגבירה כמובן זה, או אמא שלו, אשתו, והסריסים, שרי יהודה וירושלים, והחרש והמסגר מירושלים, שקראנו בספר מלאכים. השליח הוא ביד אל עשה בן שפן וגמריה בן חלקיה, אשר שלח צדקיה מלך יהודה לנבוכדנצר מלך בבל, בבלה למור. אנחנו לא יודעים למה הוא שלח אותם, אולי זה יתבהר בהמשך. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל לכל הגולה. כלומר, מה שברור לנו שנבוכדנצר יודע מהמכתב הזה. המכתב הזה הוא עבר את הצנזורה הבבלית גם כן. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל לכל הגולה אשר הגלתי מירושלים בבלה, בנו בתים ושבו. ונטעו גנות ויכלו את פריין. קחו נשים והולידו בנים ובנות, וקחו לבניכם נשים, ואת בנותיכם תנו לאנשים, ותלדנה בנים ובנות, ורבו שם ואל תמעטו. ודרשו את שלום העיר אשר הגלתי אתכם שמה, והתפללו בעדה אל אדוני, כי בשלומה יהיה לכם שלום. מסר. וקטו תשתקו בבבל. תדרשו, תפסיקו לחשוב, לחזור, איזה מסר... כאילו, כביכול בעייתי, כן? אנחנו גדלנו על, על אם תשכח ירושלים, תשכח ימיני. הוא אומר להם, בדיוק הפוך. הנביא, אל תנסו לחזור לארץ ישראל, תשתקו בבבל, תתפללו על בבל, בשלומה יהיה לכם שלום. כשיגיע קץ בבל, אתם תדעו כבר. אבל זה לא קשור אליכם. זה לא עליכם. אם אלה הם דברי הנביא, אנחנו מתחילים להבין, ומיד הדבר הזה יפורש, מה הייתה התנועה הפנימית אצלהם, אצל הגולים, וגם בירושלים. כי כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, אל ישיעו לכם נביאיכם אשר בקרבכם וקוסמכם, ואל תשמעו על חלומותיכם אשר אתם מחלמים, כי בשקר הם נביאים לכם בשמי, לא שלחתים נאום אדוני, כן? שיר המעלות בשוב אדוני את שיבת ציון, היינו כחולמים. זה החלום שלהם. הם הרי מכירים את הפרק הזה בתהילים. אנחנו נשוב. שנה, שנתיים. כחלום יעוף. אומר להם הנביא, אל תחלמו את החלום הזה, זה לא מדבר עליכם. כי כה אמר אדוני, כי לפי מלות לבבל 70 שנה, אפקוד אתכם. והקימותי עליכם בדברי הטוב להשיב אתכם אל המקום הזה. ניתן לכם קץ מגולה. 70 שנה, לפניכם זה לא יהיה. כי אנוכי ידעתי את המחשבות אשר אנוכי חושב עליכם נאום אדוני, מחשבות שלום ולא לרעה, לתת לכם אחרית בתקווה, וקראתם אותי והלכתם והתפללתם אליי, ושמעתי עליכם, וביקשתם אותי ומצאתם כי תדרשו לי בכל לבבכם, ונמצאתי לכם נאום אדוני ושבתי את שבותיכם, כי בצתי אתכם מכל הגויים ומכל המקומות אשר ידחתי אתכם שם נאום אדוני והשיבותי אתכם אל המקום שרגלתי אתכם משם, כי אמרתם, הקים לנו אדוני נביאים בבלה. זה לגבי מי שיצא בבל, כן? מה קורה עם מי שנשאר בירושלים? כי כה אמר אדוני אל המלך היושב על כיסא דוד, הכוונה צדקיהו ואל כל העם היושב בעיר הזאת, אחריכם אשר לא יצאו איתכם בגולה, כה אמר אדוני צבאות, הנני משלח בם את החרב, את הרעה ואת הדבר, ונתתי אותם כתאנים השוערים אשר לא תאכל למרוע. ורדפתי אחריהם בחרב וברעה ובדבר, ונתתים לזעבה לכל המלכות הארץ, לעלה, לשמה ולשרקה ולחרפה בכל הגויים אשר ידחתים שם. כן? כי הם לא שומעים וכו' וכו'. קיצור. מה? כן. כן. כן, כן, כן. בדיוק, בדיוק. הנביא ירמיהו מזכיר כאן תאנים, והתאנים האלה כבר, יש אותם גם לפני כן. הסיבה היא פשוטה. הסיבה היא פשוטה, אנחנו מיד נגלה אותה. הסיבה היא בגלל שדלת העם, יחד עם צדקיהו, במקום להביא, אנחנו מיד נראה פרקים מפורשים בירמיה, במקום להביא את צווארה בעול מלך בבל, ברגע שמלך בבל טיפה הולך לאחור, הם עושים קונסוליום גדול של כל עמי האזור, מיד נקרא את זה בפרק ירמיהו, ליצירת קואליציה יחד עם מצרים נגד בבל, כן. אם אתם פרסטינים להשאיר את כל הפליטים במחנות, ולא
כן. כן. אז אני, אז שאלה טובה מאוד, קודם כל. אני רוצה להתחיל מההנחה השנייה שלך, שכאילו, במבחן, על מה שדיברת על מבחן התוצאה. כלומר, ההנחה שלך היא אומרת ככה, בגלל שירמיהו אמר להם לשבת לבנות כרמים ובתים וכולי, אז בעצם הם השתרשו יותר מדי ובסוף הם לא חזרו. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה, לומר שבעצם הסיבה שלא חזרו הייתה בגלל שלא נשארה כאן בארץ תשתית. אם היו נשארים כאן, אותם מיליונים שהיו כאן, הרי בסופו של דבר, הרוב היו כאן. זה ברור, אבל זה אין להם שליטה, אין כבר שם. ויש גלות, וכולם גולים. עכשיו יש להם אפשרות להיות בבבל, יפה, אז נכון, נכון. אז מה הטעם שירמיה אומר להם את הדבר הזה? כי אנחנו רואים את זה כמעט מכל פסוק בירמיהו, שהם סרבו לקבל את זה. כלומר, הם סרבו לקבל את העובדה שהם צריכים לגלות, שמשהו כאן צריך להתפרק ולהיבנות מחדש. הם כל הזמן ניסו להמשיך את הדבר הקודם. ואמרו, לא נורא, זה תקלה מבצעית, זה כמו אדם שהוא חולה, לא עלינו, כן? אז הוא בהתחלה אומר, טוב, יש לו כאב ראש, לוקח כדור כאב ראש. אחרי זה פתאום הוא גם, היד שלו לא זזה, אז הוא אומר, טוב, הוא עושה פיזיותרפיה. אחרי זה פתאום יש לו איזה עבית בפנים, אז הוא הולך לדיקור. בסוף אומרים לו, תקשיב, יש לך משהו חמור בפנים. זה לא, זה הכל סימפטומים, אתה עכשיו צריך להיכנס לבית חולים, לעשות ניתוח, שנות את כל אורח החיים שלך, זה כבר לא אקמול. הם מנסים כמה להגיד, לא, זה כלום, זה תקלה קטנה, זה תקלה, תכף נחזור, עוד שנייה נשוב, זה כמו חלום, ואנחנו מיד נראה את זה בנבואת חנינה בן עזור, שאומר, תוך שנתיים הסיפור הזה אחרינו, זה הפרק אולי המרכזי בתוך ספר ירמיהו, תוך שנתיים הכל אני שוברת, זה תקלה קטנה, כבר עברנו דברים קשים מאלו, אנחנו תכף חוזרים. וזה בדיוק מה שירמיהו מנסה לשבור, להגיד, אנחנו חייבים להבין, משהו כאן חייב להיפסק, אתם חייבים להבין, תשתקעו במקום הזה, אל תנסו לחזור, אל תחלמו על חזרה, כי כל חזרה בעצם מנציחה את המצב הקודם, ובעצם רק מחריפה אותו, כי אם אתה מנציח את המצב הקודם, הוא רק ממשיך להידרדר. כנביא אנטי ציוני. נכון, נכון. נכון, נכון, נכון. לא רק כנביא אנטי ציוני, אלא כמשוגע. תראה את הפסוקים שבהם הלכנו. רק אמרנו שדיברנו לפני כן על התאנים שהוזכרו כאן, אז תסתכלו בפרק כף ד', הקדוש ברוך הוא מראה לירמיהו שני דודי תאנים, אחד טובות ואחד רעות. פסוק נגיד ג' ואומר אדוני אליי מה אתה רואה ירמיהו ואומר התאנים, תאנים טובות, טובות מאוד והרעות, רעות מאוד. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו ויהי דבר אדוני אליי לאמור כה אמר אדוני אלוהי ישראל כתאנים הטובות האלה כן אכיר את גלות יהודה אשר שילחתי מן המקום הזה ארץ כסדים לטובה ושמתי עיני עליהם לטובה והשיבותים על הארץ הזאת. אם הם יקבלו את גזר הדין ויסכימו לגלות אז הם גם יוכלו לחזור. ובניתים ולא הרוס ונטעתים ולא יטוש ונתתי להם לב לדעת אותי כי אני אדוני והיו לי לעם ואנוכי אליהם לאלוהים כי ישובו אליי בכל ליבם. זה על גלות בבל וכתאנים הרעות אשר לא תאכלנה מרוע כי כה אמר אדוני כן אתן את צדקיהו מלך יהודה ואת שריו ואת שארית ירושלים הנשארים בארץ זאת והיושבים בארץ מצרים. היושבים בארץ, וזה כאן העניין. כלומר אם צדקיהו היה מקבל על עצמו את אותה גלות שגולי בבל מקבלים על עצמם את מרותו של מלך בבל גם צדקיהו היה מקבל אז מצוין, אז הוא גם כן היה כתאנים הטובות, אבל מכיוון שאנחנו מזכירים ליד צדקיהו את מי? את מלך מצרים, כלומר שוב פעם הוא מנסה כאן לחרחר ולמרוד, אנחנו הרי זה פסוקים מפורשים בספר מלכים שהוא מרד, אז מה שיהיה כאן, מנתתים לזוועה, לזהבה, לרעה, לכל המלכות הארץ, לחרפה וכו', חרב, רעב, תומם, אשר הזה, וכל זה חוזר גם בפרק כ"ט. עכשיו, שאלת, מוטי, איך ירמיהו נתפס? תראו את פסוק כ"א. השאלה כשאתה מגדיר מה זה ציונות, כלומר, אם אתה... לא, אם אנחנו מגדירים ציונות בתור, אתה יודע, להיות בארץ ישראל, אז נכון. אבל אם אנחנו מגדירים ציונות במובן העמוק שלה, שזה לעשות רצון השם יתברך, בוא נאמר ככה, בימי משה רבנו, אחרי חטא המרגלים, להיות ציוני היה, במשמעות העמוקה שלו, היה להסכים להישאר במדבר. כי אנחנו, הקישור שלנו לארץ ישראל זה מתוך דבר השם, ולפעמים גם זה הפוך. כן, הייתי יותר קורא לזה מה שאתה אומר להיות, זה כנעני, כאילו, זה מובן של כנעני, כאילו, קישור לארץ בלי דבר השם. אנחנו מחוברים לארץ מכוח דבר השם, דבר השם בדורות שלנו, אבל לנו שובו לציון, התהפכו, תראו איך תפסו את ירמיהו.
מה הייתה התפיסה הציבורית שלו? כה אמר, פסוק כ"א, כה אמר אדוני צבאות, אלוהי ישראל, אלך. פרק כ"ט, פסוק כ"א. אנחנו קצת מדלגים היום. כה אמר אדוני צבאות, אלוהי ישראל, אל אחאב בן קוליה ואל צדקיהו בן מעה סייה. הניבאים לכם בשמי שקר, יש פה כבר נביאי שקר שירמיהו יצטרך להתמודד איתם. ההתמודדות הקשה ביותר תהיה מול חנניה בן עזור, שעוד נגיע אליה היום. הנני נותן אותם ביד נבוכדרצר מלך בבל, ויקם לעיניכם. ולוקח בהם כדאי לכל גלות יהודה אשר בבבל, אמור ישמחה אדוני כצדקיהו וכאחיו, זה יהיה כאילו כללה, אשר קלה מלך בבל באש, יען אשר עשו נבלה בישראל, וינעפו את נשי ראיהם, וידברו דבר בשמי שקר, אשר לא ציוויתים, ואנוכי היודע ועד נאום אדוני. טוב. ולשמעיהו הנחלמית אומר למור, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל למור, יען אשר אתה שלחת בשמך ספרים אל כל העם אשר בירושלים. ירמיהו שולח ספרים לבבל. מה התגובה? גלות בבל שולחת חזרה ספרים אל, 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 אל יושבי ירושלים. ומה כתוב בספרים האלו? ואל צפניה בן מעשיה הכהן ואל כל הכהנים למור, כנראה צפניה בן מעשיה היה איזה כהן מרכזי, אדוני נתנך כהן, תחת יהוידע הכהן, לא היה כהן גדול, להיות פקידים בית אדוני לכל איש משוגע ומתנבא, ונתת אותו למהפכת ואל הצינוק. איך יכול להיות שמשוגע כזה מסתובב בירושלים וכותב מכתבים ושולח בתפוצת נאטו ומחליש פה את לב העם? למה הוא לא בכלא, העם משוגע הזה, ירמיהו? למה הוא לא בצינוק? הוא מחליש אותנו מהחזון, אנחנו מתכוונים לחזור. זה מה שהיה, ככה תפסו את ירמיהו. אז ירמיהו אומר לו, ואתה למה לא גערת בירמיהו האנטוטי המתנבא לכם? כי על כן שלח אלינו בבל אמור, ארוכה יבנו בתים ושבו ונטעו גנות ויחלו את פיריהן. כלומר, הוא לוקח את המכתב של ירמיהו, שולח אותו חזרה לירושלים, ותראו, תראו מה הנביא שלכם עושה. הוא מפרסם פה כתבי קנייה ברבים, תכניסו אותו כבר לכלא. ויקרא צפניה הכהן את הספר הזה באוזני ירמיהו הנביא, תראו כאילו איך זה חוזר חזרה לירושלים. ואז מיד הקדוש ברוך הוא מנבא את ירמיהו, שלח על כל הגולה לאמור, כה אמר אדוני אל שמעיה נחלמי, יען אשר ניבא לכם שמעיה ואני לא שלחתיו, ויבטח אתכם על שקר. לכן כה אמר אדוני, הנני פוקד על שמעיה נחלמי ועל זרעו, לא יהיה לו איש יושב בתוך העם הזה ולא יראה בטוב אשר אני עושה לעמי נאום אדוני, כי שרה דיבר על אדוני. עכשיו אנחנו מבינים פה בעצם מה קורה. כן, יש כאן איזה... ירמיהו מנסה להטות את שני המרכזים האלו, גם בארץ ישראל וגם בבבל, לקבלת עול מלך בבל, ואז הוא, מבחינתו אפשר, זהו, יכול לסגור את האירוע. יהיה פה 70 שנה של גלות, אחרי 70 שנה בבל טיפול, אנחנו הרי יודעים את הסוף. בואו ננסה לדמיין עוד שנייה, בואו רק ננסה לדמיין מה היה קורה אם היו זה. נגיד שהייתה קבוצה קטנה שנשארת בבבל, רוב העם היה נשאר בארץ ישראל, מורידים את הראש, מקבלים את עול מלכות מלך בבל. נבוכדנצר היה מכיר את דניאל, כמו שנלמד בספר דניאל בעזרת השם בהמשך, ופתאום היה מגלה כמה יהודים זה עם חכם, והיה נותן להם כנראה הרבה מאוד זכויות. כעבור 70 שנה, פרס כובשת את בבל, פרס מנהלת מדיניות פלורליסטית לגמרי, הצהרת כורש מגיעה, המיעוט מצטרף אל הרוב, וקם בית שני. זה בסך הכל, לא קם בית שני, יכול להיות שלא נחרב הבית אפילו. כלומר, חוזרים וממשיכים. אנחנו הרי יודעים שאחרי בבל מגיע פרס, ופרס מנהלת מדיניות מאוד מאוד פלורליסטית ומאפשרת. אז לכן ירמיהו מנסה מאוד מאוד להטות את הכיוון הזה דרך צדקיהו. אבל מה שקורה בשטח זה בדיוק הפוך. זה בדיוק הפוך. למה? בואו נראה מה קורה כאן. פרק כ"ז. ירמיהו כ"ז. כן, סליחה. נכון. שאלה טובה, כלומר. לא,
אז אני רוצה לנפח את השאלה שלך עוד, ולומר שאנחנו נקדיש לשיעור שלם, לשאלה הזאת, כי היא שאלה משמעותית. השאלה שלך היא בעצם, מי אמר ש... כלומר, מניין הוודאות הגדולה כל כך בבית המדרש שלנו, נגיד בית המדרש של הרב קוק ותלמידיו? נו. ופתאום מגיע נביא ואומר, תקשיבו, ארץ ישראל היא לא האישו, עצמאות ישראל היא מיותרת. הוא לא אומר את זה שארץ ישראל היא לא האישו ועצמאות ישראל. הוא אומר שבהקשר הזה שלהם, נכון, נכון. עכשיו, קודם כל, למה, אני לא אגיד לך למה, אני מיד אנסה לענות למה, אבל קודם כל אני מסכים איתך שזה היה מאוד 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 קשה, הראיה שלא הצליחו. אם זה כל כך קל לשמוע בכל דברי הנביא, אז למה זה לא קורה? זה באמת היה מאוד קשה. הרבה פעמים הנביא אמר את נבואתו, בדיוק הפוך מאיך שהמציאות הראתה. כן, אני מסכים איתך, כלומר, זה מה שיהיה כאן בהתמודדות בין ירמיהו לבין חנינה בן עזור. היכולת להבחין בין נביא אמת לנביא שקר, הרמב״ם מדבר על זה, איך הדבר הזה קורה. ירמיהו, קודם כל, בגלל הדבר הזה, הוא באמת, הוא הרבה פעמים מקלל את יומו, כי הוא מתנבא והוא מבין שאף אחד לא מאמין לו, שקוראים לו משוגע. אבל דבר השם בוער בו. אתה מבין, באמת ירמיהו נמצא כאן בין הפטיש לבין הסדן. דבר השם מצד אחד בוער בו, מצד שני אף אחד לא מאמין לו. כולם רוצים להרוג אותו. אתה שואל לגבי העם. העם, לא נהיה שקשה. יבוא היום דוד יגיד, תקשיבו, עזבו אתכם לימוד תורה, לכם תצפו בתרבות המערבית, תשבו ותראו כל היום סדרות. לא, אבל... אני נביא אמת. כל הרבנים אומרים אחרת, אני נביא אמת. כן, לא, אבל... לא, זה לא אותו דבר. הנביא לא אומר את זה. קודם כל, בוא נתחיל מזה שהנביא ירמיהו... למה להאמין לנביא ירמיהו? כי בסופו של דבר, כל מה שהוא אומר קורה. כלומר, אם אתה מתבונן לאורך זמן, אתה רואה שבסופו של דבר, כל הנבואות המאוד מאוד רחוקות מן המציאות, מתממשות אחת לאחת. כן, כל מה שנראה מאוד מאוד פרקטי, מאוד הגיוני, לסמוך על אשור, לסמוך על מצרים, בום, קורס. ולכן, בכל פעם שיש חלון הזדמנות כזה, כמו שראינו בפעם שעברה, על השנה הרביעית ליהויקים, ששם קורה משהו. בבל עולה, אז הנביא ירמיהו אומר, הנה, אתם רואים שזה קורה, מה שאני אומר, והיה נראה לכם אבסורד לפני שנתיים, עכשיו נהיה מציאות, אז בואו תלכו איתי. פעם אחת, פעם שנייה, הרי הם יודעים את המצב שלהם. כלומר, הנביא ירמיהו לא מספר להם סיפורים, הוא אומר להם, אני יודע מה אתם עושים, אני יודע מה, איך זה נראה, אני יודע שאתם גונבים ורוצחים ואונסים ומערת פרצים על הבית, אתם יודעים בדיוק כמוני את המצב שלכם. הוא לא מספר להם סיפורים שלא היו. זה קשה להאמין לנביא, זה נוח להאמין לנביא השקר שאומרים לה, זה, יהיה בסדר, הקדוש ברוך הוא מוכל, סולח, בית המקדש, הנביא אומר אמת. הוא לא לגמרי מנותק מן המציאות. זה נכון שזה קשה להאמין, כי קשה להאמין שדבר כזה יכול להיות שהבית יחרב. אבל בסופו של דבר, יש דברים שתומכים את דברי ירמיהו מן המציאות עצמה. הרי ככה הרמב״ם אומר, איך בודקים אם נביא אמת הוא אמת או לא? אתה בסופו של דבר צריך לבדוק אם מה שהוא אומר קורה או לא. וכשנבואה נאמרת לטובה, היא חייבת לקרות. זה יהיה המבחן שהוא יעשה מול חנינה בן עזור. נכון, כי הוא לא קוצב, אתה צודק, כי הוא לא קוצב זמן. הוא אומר נבואה כללית, חנניה בן עזור יקצוב זמן. הוא יגיד שנתיים, ואז הנביא ירמיהו יגיד לו מצוין. מצוין, אז אנחנו נראה. נכון, ירמיהו קל מאוד, ואי אפשר להפריך את הנבואות שלו. הוא לא אומר זמן. את הנבואות לטובה אי אפשר להפריך, אבל את הנבואות לרעה אפשר להפריך. כלומר, ברגע שהנבואות לרעה מגיעות... אבל זה בדיוק מה שקורה. יש פה סיכון. אבל זה קרה, אבל העניין שזה קרה, כלומר זה קרה, והוא אומר, הנה אתם רואים מה שאמרתי, קרה לכם, אחד לאחד. לפני שזה קרה, יושב יהודי ואומר, חיים לירמיהו לא אומר, הנבואות של ירמיהו אינם בריאה כתובה. הוא כן קוצב זמן, הוא קוצב 70 שנה, אמנם זה לא יהיה בזמנו 70 שנה הללו, ולא יהיה בזמנם של המאזינים כעת, אבל אתה רק מעצים את הקונפליקט, נכון? נכון. מה? נכון, אבל... אבל כנראה שהוא לא היה לבד, זו הייתה הבעיה. היו עוד ירמיהו, כלומר, היו עוד כאלה שידעו לכוון, כמו שאתה מדבר. אבל לכן בודקים את
בודקים אותו בדברים הקטנים לאורך זמן, אם לא טעה אף פעם, יש בעיה. אבל לא יכול להיות. כן. בואו נתקדם. אני, רבותיי, אני מסכים איתכם. אני מסכים איתכם לגמרי. זה מאוד מאוד מורכב. זה ניסיון. אתה שואל, אתה בכלל אומר, למה? אתה יודע מה? רק בשביל, הרי בסופו של דבר, רמיהו, יש פה גם איזה משהו שהוא קצת, לא טעו אותי, אלא אתה מתחיל את זה כאילו לא מההתחלה. אתה אומר, להביא רמיהו, אומר, כזה דבר לא ציוני, אבל רמיהו לא התחיל מימי צדקיהו, הוא התחיל מימי הושיהו. הוא דיבר איתם 23 שנה לחזור בתשובה כאן בארץ ישראל ולהתקיים כאן. הוא לא... הושיהו עושה את כל מה שהוא אומר לו. נו? הוא עושה את המהפכה שירמיהו מטיף לה, ובכל זאת נהרג. זה אמור לגרום לכל האנשים משבר אמוני חברת... נכון, והפרשנות של ירמיהו היא שהוא נהרג בגללכם. כי אתם משתפים איתו פעולה רק מן השפה ולחוץ, ובפנים אתם יודעים שאתם עובדי עבודה זרה. אתם יודעים את זה. ויושיהו לא ידע וירמיהו כן ידע, כי כשיושיהו מסתובב בכל שבטי ישראל, ירמיהו עוד נמצא בירושלים ורואה מה בדיוק קורה מעל פני השטח ומה קורה מתחת לפני השטח. את כל השחיתות שממשיכה, הכל כרגיל. מה? כן, יש אדם בחוץ ומסתכל, מגן ירמיהו, מטיף ליושיהו לעשות איסורי זה. יושיהו עושה את זה, יושיהו נהרג. משנה את כל הזמן. אני חושב שאולי תשובה אחת לדבר הזה. זה לא איזה ירמיהו. פה מדובר על נביא שהוא לאורך זמן, הוא מתנבא לתקופה. הוא לא מצליח, נכון, כי זה גודל הניסיון, אבל אתה לא יכול להגיד שירמיהו זה סוג של איזה אפיזודה חולפת. כאן מדובר על נביא. מה שאתה בעצם אומר, זה מסביר, למה נחרבנו? כלומר, הרי זה כל כך פשוט, אז איך זה כזה מסובך? אם זה כזה, יש נביא שאומר מה הקדוש ברוך הוא רוצה, אז מה השאלה כאן? חוץ מזה שנביא אמר את זה, אם הוא נביא, בסדר, כי גם זה לפעמים אתה זה, הכל היה בדרך כלל נגד. הכל תמך בסברה ההפוכה. זה נראה לי קצת מופלג להגיד דבר כזה. כמו שאמרנו, בסופו של דבר, לאורך זמן, הרי ירמיהו מתנבא פה 23 שנים, לאורך זמן, אתה יכול לבנות כאן איזושהי תמונה שתומכת בדברי הנביא. המצב הולך ומתדרדר ולא משתפר. בבל עולה ולא זה, כן? ואחד אגב, יש פה רמז, זה שהכהנים, הנביאי השקר, הם יהיו מושחתים. כן, יכול להיות שזה גם, יכול להיות שזה... בואו ננסה רק לחטוף את פרק אף זין, אולי ננסה בהמשך לתת לזה תשובה יותר מעמיקה, אני ננסה. פרק אף זין, פסוק א', זה ברור שמה שכתוב כאן בראשית ממלכת יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה צריך להיות כאן צדקיהו. היה הדבר הזה לירמיהו מת אדוני לאמור, זה מוכח מכל הפרק. כה אמר אדוני אליי, עשה לך מוסרות ומוטות ונתתם על צוואריך, ושלחתם אל מלך אדום ואל מלך מואב ואל מלך בני עמון ואל מלך צור ומלך צידון, ביד מלאכים הבאים ירושלים אל צדקיהו מלך יהודה. כלומר, יש כאן קונסוליום גדול מאוד, כינוס של כל עמי האזור, אצל צדקיהו מלך יהודה, הוא מכנס את כל הכינוס הזה. מה מטרת הכינוס? ללמוד תורה? מטרת הכינוס זה מה? לזוגיות ומשפחה? מטרת הכינוס זה איך אנחנו מתארגנים? כל עמי האזור יוצרים קואליציה נגד המעצמה ממזרח. בשורת הנביא, הפוכה. וציוויתה אותם אל אדוניהם למור, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, כה תאמרו אל אדוניכם, אנוכי עשיתי את הארץ, את האדם, את הבהמה אשר על פני הארץ, מכוחי הגדול ובזרועי הנטויה. ונתתי עליה אשר ישר בעיניי, ואתה אנוכי נתתי את כל הארצות האלה ביד נבוכדנצר מלך בבל עבדי, וגם את חיית השדה נתתי לו לעובדו. ועבדו אותו כל הגויים, ואת בנו ואת בן בנו, עד בו את ארצו גם הוא, ועבדו בו גויים רבים ומלכים גדולים. והיה הגוי והממלכה אשר לא יעבדו אותו את נבוכדנצר מלך בבל, ואת אשר לא ייתן את צווארו בעול מלך בבל, בחרב וברעב ובדבר אפקוד על הגוי ההוא נאום אדוני, עד תומי אותם בידו. ואתם, אל תשמעו אל נביאיכם ואל קוסמכם ואל חלומותיכם, עוד פעם החלום הזה, ואל עונניכם ואל כשפיכם אשר אומרים לכם למור, לא תעבדו את מלך בבל, כי שקר הם נביאים לכם, למען ארחיק אתכם מעל אדמתכם, וידחתי אתכם ועבדתם. והגוי אשר יביא את צווארו בעול מלך בבל ועבדו, וינכתיב על אדמתו נאום אדוני ועבדה וישב בה. עד כאן מסר אוניברסלי, עכשיו מסר ספציפי. ואל צדקיה מלך יהודה, דיברתי ככל הדברים האלה למור, הביאו את צווארכם בעול מלך בבל, ועבדו אותו ועמו וחיו. למה תמותו אתה ועמך בחרב, ברעב ובדבר, כאשר דיבר אדוני אל הגוי אשר לא יעבוד את מלך בבל? ואל תשמעו אל דברי הנביאים אומרים לכם למור, לא תעבדו את מלך בבל, כי שקר הם נביאים לכם, כי לא שלחתים נאום אדוני, והם נביאים בשמי לשקר,
למען הדיחי אתכם ואהבתם, אתם והנביאים הנביאים לכם. בקיצור, הנה ועוד, הכהנים ולכל העם הזה, דברתי למור, כה אמר אדוני, אל תשמעו אל דברי נביאיכם הנביאים לכם למור, הנה כלי בית אדוני מושבים מבבלה, אתה מהרה, כי שקר הם נביאים לכם. אל תשמעו עליהם, יבדו את מלך בבל וחיו, למה תהיה הרי זאת חורבה? אם נביאים הם, ואם יש דבר אדוני איתם, יפגעו נה באדוני צבאות, לבלתי בואו הכלים הנותרים בבית אדוני ובית מלך יהודה ובירושלים בבל. אם הם נביאי אמת, אז מה? אז בוא נראה אותם. כן? אם הם נביאי אמת, אז לפי דבריהם של נביאי האמת האלו, אם הכלים המוגלים אמורים לחזור, על אחת כמה וכמה שהכלים הקיימים לא אמורים לגלות. כי כה אמר אדוני צבאות אל העמודים ועל הים ועל המכונות ועל יתר הכלים הנותרים בעיר הזאת, אשר לא לקחם נבוכדנצר מלך בבל בהגלותו את יוחנן בן יהויקים מירושלים, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל על הכלים הנותרים, בבל היובו ושם היו עד יום פוקדי אותם נאום אדוני והעליתים והשיבותים אל המקום הזה. עכשיו זאת נבואה שאתה, כן, היא הולכת ומתממשת. עכשיו אני מסכים לגמרי איתך, אמרתי שזה היה מאוד מאוד מורכב, זה אולי הניסיון הכי הכי קשה כש... יש לך כמה וכמה קולות נבואה, ונביאי השקר הם רבים, הם בטוחים בעצמם, הם, יש להם קונצנזוס, הם גם מתאימים לכל הכיוון ההיסטורי שלנו. ובכל אופן, לפחות את הבחירה, את האפשרות, הקדוש ברוך הוא צריך לתת דרך הנביא ירמיהו. חלק מהתסכול, שעומד נביא וצריך להתנבות נגד כל העולם בערך. זה המצב. כלומר, בתוך הקונסוליה הגדולה הזאת, ירמיהו עושה איזה מין מיצג כזה, מיצג נבואי עם מוטות, ומבקש מכל עמי האזור להוריד את הראש. להוריד את הראש, לתת את העול תחת מלך בבל, וגם את צדקיהו להוריד את הראש, אחרת תהיה פה קטסטרופה. מה התגובה לדבר הזה? מה התגובה למיצג של הנביא? כנראה בתוך אותה תקופה, בתוך אותה התרחשות, מגיע חנניה בן עזור הנביא, שהיה נביא אמת. הוא היה נביא אמת. בתחילת דרכו. כלומר, המעבר בנביא אמת ונביא שקר, הוא יכול להיות שכחו את השערה. נביא שקר לא חייב להיות דווקא כאלה מנעפים, רוצחים, גונבים. נביא שקר יכול להיות נביא שהיה נביא אמת, ועכשיו משאלת ליבו נדמת לו כנבואה, והוא חוצה את הגבול. מה? כי תראה, יודעים, א', משני מקומות. ראשית מההקדמה, אמר אליי חנניה בן עזור, הנביא אשר מגבעון בבית אדוני. כלומר, זה הנביא אשר מגבעון. כולם מכירו אותו בתור נביא, פעם אחת, פעם שנייה, ירמיהו, לא יודע איך להגיב לו. כן? הנבואה שלו, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, שברתי את עול מלך בבל מעליכם, בעוד שנתיים ימים אני משיב למקום הזה את כל הכלים, נבואה עם שנתיים, תאריך וכולי, כולם יחזרו לכאן, ואז ירמיהו אומר, אל חנניה הנביא, אין הכהנים, עמדים את אדוני, ואומר הנביא, אמן, כן יעשה אדוני. יקם אדוני דבריך אשר ניבאת להשיב כלי אדוני כל הגולה. אמן. הוא לא יודע להגיד שזה לא נכון. אולי הוא קיבל נבואה ואני לא. מה? אני חושב שזה לא, זה אמן, אבל שמענה, אם לא, אני חושב שירמיהו לא יודע. הוא לא יודע אם הוא נביא אמת או לא. הוא אומר, אני אוכל לדעת רק בעוד שנתיים, כי אם בעוד שנתיים הנבואה שלך לא תתקיים, יתברר שאתה נביא שקר. מה? כן, אבל פתאום מגיע כאן אביב ואומר... כן, לא חייבת לבוא, וזה נבואה לטובה. אז הוא אומר, אלה הפסוקים שהרמב״ם עליהם סומך את הלכותיו, שמענה הדבר הזה אשר אנוכי דובר אליך באוזניך ובאוזני כל העם, הנביאים אשר היו לפניי ולפניך מן העולם, וינבאו על ארצות אחרות ועל ממלכות גדולות למלחמה ולרעה ולדבר, הנביא אשר ינבא לשלום, בבוא דבר הנביא, יוודא הנביא אשר שלחו אדוני באמת. כלומר, לעולם לא תוכל לדעת אם נביא הוא נביא אמת, אלא רק באופן רטרואקטיבי. אם הדבר הזה קרה, אתה מבין שהוא היה אמת. אבל... ויקח חנניה הנביא את המוטה מעל צוואר ירמיהו הנביא וישברו. זו המוטה שירמיהו עשה איתה את המיצג לעיני כל עמי האזור. ויאמר חנניה לעיני כל העם לאמור, כה אמר אדוני, ככה ישבור אותו נבוכדנצר מלך בבל בעוד שנתיים ימים מעל צוואר כל הגויים וילך ירמיהו הנביא לדרכו. ירמיה לא יודע. חנניה היה נביא. בגלל המציאות המסובכת הזאת יש כאן התערבות אלוקית ישירה שאומרת לירמיהו, לא תצטרך להמתין עוד שנתיים ימים ולראות האם דבר חנניה בן עזור יתקיים או לא. הקדוש ברוך הוא אומר, אחרי שזה, לך אל חנניה, ואמרת אליו, שברת מוטות עץ, יהיה מוטות ברזל, יהיה עול ברזל, ורק אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר לירמיהו, ויאמר ירמיהו הנביא אל חנניה הנביא, שמע לך חנניה, לא שלחך אדוני, גיליתי שאתה נביא שקר, כי הקדוש ברוך הוא התגלה אליי, לכן כה אמר אדוני, הנני משלחה מעל פני האדמה, שנה אתה מת, כי שרה דיברת אל אדוני, ויאמר חנניה הנביא בשנה ההיא בחודש השביעי. כן. אז אני אומר, אולי זה אמור לעצור את המוטי, אחרי שיש כאן איזו התנגשות ראש בראש, נביא מול נביא, וירמיהו יוצא עם ידו על העליונה בהתמודדות הזאת.
אני מסכים שזה מאוד מאוד מורכב, ותראה מול איזה כוחות ירמיהו צריך להתמודד, אבל אחרי הכל הייתי אומר, למי חשבי, כאילו, לחשוש. באמת נראה את זה אחרי זה שצדקיהו שולח לקרוא לירמיהו בסתר, שיתפלל עליו וכל מיני דברים כאלה, כאילו הוא מנהל איזה מדיניות כפולה. אבל כרגע אם אנחנו נעצור רגע כאן, ירמיהו מנסה להפעיל את כל כוחו בראשית ממלכות צדקיהו, כדי שצדקיהו ינהל מדיניות שמקבלת על עצמה את העול גם פה בארץ ישראל וגם בבבל, ואז אפשר היה לעשות את החורבן בנקודה הזאת. אנחנו הולכים הערב להתאבד על חורבן בית המקדש 1944 שנים, בדיוק בגלל הסיבה שצדקיהו לא קיבל עליו, לא קיבל עליו את ה, את ה, את המדיניות הזאת, את ההצעה הזאת, מרד המלך בבל פעם ופעמיים, בסופו של החורבן, שקיבלנו אותו בגרסה הכי הכי מלאה והכי הכי אכזרית. זכנו השם בעזרת השם לראות את ירושלים בבניינה, אמן ואמן. אנחנו נמשיך בעזרת השם בחודש אלול מהמקום שבו הפסקנו. אני כבר אומר שאחרי שנסיים את ספר מלכים, אנחנו נמשיך בסדר הכרונולוגי של התנ"ך, ונעבור לדניאל, עזרא ונחמיה. חזקו ואמצו.